ברוכים הבאים לסרט שלנו. לא התכוונו שזה יצא ככה. פצעים ונשיקות, כל השקרים וכל השתיקות חוזרים כמו מהמרים עם קופסת הקלפים ונעליים מבריקות, שארית התום בארגזי קרטון, מעשה אומנות או מעשה יום יום. אני עוזב היום, לה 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 לה. פנים עדינים של פליט רוחני, אתה לא מתאים אבל תמיד תהיה איתי. אמרתי לה זה רושם ראשוני, לא אל תקני, זה לא האף שלי. אמרה לי תודה, אני כבר עבודה ולא מפחדת מקנייה לא טובה. אז נשארתי שם, הקזתי לדם, כשניסיתי לשנות לה את העולם. עצלנות כושלת, כישלון חרוץ, בזבוז פרוע ואין לי תירוץ. אני עוזב היום, לה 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 לה. שארית התום בארגזי קרטון, מעשה אומנות או מעשה יום יום. אני עוזב היום, לה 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 לה.